עוד פעם, אישה אחת ביקרה אצל אמא יחד עם בנה התינוק. לקראת ערב נפרדה הבת מאמא ושבה אל ביתה. והנה כשעמדה להשקיף את התינוק לישון, הבחינה שהמוצץ של התינוק איננו. חיפשה בכל פינה בבית, אך לא מצא אותו. וואי וואי, יש תינוק שיושן בלי, שאין לו מוצץ, קטסטרופל. משהו לא פשוט. בבית היו מוצצים נוספים, אך רק אם המוצץ ההוא התינוק מסוגל להירדם. התינוק הרבה לבכות ולא נרדם ללא המוצץ שלו. התקשרה אישה אל אמא ושאלה אם המוצץ נשאר אצלה, והם השיבה בחיוב. ואתה בשעה, עכשיו, אתה בשעה 22:00, והבעיה הייתה כיצד יגיע המוצץ אל התינוק. משום שהבעל שלומד בית מדרש טרם הגיע הביתה, האישה לא יכלה להגיע אל דירת אמא, ומאחר ושאר הילדיה היו ישנים, גם לא היה שייך שהם תגיע אל בית הבת. ובינתיים התינוק אינו נרגע, כל הבכי הולך וחזק, והאישה איתה עובדת עצות. יש לי רעיון מבריק, אמרה אם לביתה. זה רק מוח ישראלית, שמעו. אשוב אליך, אשוב אליך אלייך בעוד כמה רגעים. והשיחה נותקה. כעבור מספר דקות, צלצל הטלפון אל הבת, העניין סודר, הודיע האם בשמחה. המוצץ בדרך אלייך. כיצד שלחת אותו? התפלאה הבת. הסבירה האם, הכנסתי את המוצץ לתוך שקית קטנה והדבקתי אותו באמצעות סרט מדבקה לדופן האחורית של האוטובוס היוצא לעבר השכונה שלכם. הוא אמר להגיע לביתך בעוד 10 דקות. נברא כנראה. ואכן כך היה. אם התינוק מצא את השקית דבוקה לאחרי האוטובוס, שלפה אותה והתינוק סוף סוף נרגע ונרדם. טוב, הבעל מגיע, תלמיד חכם עצום, מגיע לבית, אשתו מספרת לו את הסיפור, המבדח איזה אמא חכמה יש לי. אך הבעל אפילו לא חייך, אלא נראה מהסס. אומרת לו, מה אתה? מה קרה? מה? תירגע, תירגע, היה חרדי, כן, תירגע, מה קרה? אז הוא אומר, תשמעי, אנחנו צריכים אולי לשלם לחברת האוטובוסים דמי משלוח עבור הובלת המוצץ. השכם בבוקר הגיעה השאלה לבית הרב ושטח את שאלתו. רבותיי, מה התשובה? האם מה זאת אומרת לא חסר? מה זה חברה? מחר כולם ידביקו מדבקות עם שקית אוכל. זה היה לו מקרה יוצא דופן. שלם, אתה אומר רבנו ברוך. לא צריך לשלם. שלם? פתור. דוד, מה קורה איתך? כבוד הרב. אני לא רב, אבל לפי זה שלי, אני חושב שאתה אומר, קודם כל, זה לא שחיר. לא מצוי, אתה אומר. לא מצוי. דבר שני, גם בוא נעשה, נגיד שהוא צריך לשלם, כמה הוא צריך לשלם? נסיעה. כמה עולה אופנוע היה להביא, או מונית להביא, לקחת את המוצץ הזה? זה לא אותו מחיר. תגיד, לתת מישהו שנכנס בתוך... אמא היא לא נתה לי מישהו שנכנס בתוך האוטובוס. שמה? אם מישהו עולה באוטובוס, היא נותנת לו את המוצץ, ובזמן שמגיע התחנה הוא נותן. נכון, זה חינם, אבל בלי שואב... לא משלם. זה לא משלם, אני לא יודע מה הסיבה, אבל... זה הרמטוק, יש כאן תהיה. נראה לי לפעמים. בקיצור, מה, משלם או לא משלם? לא משלם. מי אומר? מה אמר יופיר? זה לא חייב. טוב, הרב זילברשטיין לא ידע לענות על התשובה. הוא שלח את התשובה לרב קניבסקי, שכן שליט, והרב קניבסקי, כן, ככה כתב, אמר לו, יש, הוא הציע את זה בגליסו מרן, וככה הוא ציין. שם מבואר שרבן יוחנן בן זכאי, בפסחים, כן, כף וו, עמוד א', שהיה יושב ודורש הרבים מלכות מועד, תחת צילו של היכל בית מקדש. היה צל של בית מקדש, כן? פעם ישבתי ליד הבית של רמי שמה, שאמר לו על איזה משהו. אמרתי, כל הבית שלך נבנה בגלל לעשות לנו צל, היה צל טוב, כן? אז הוא היה ככה, יושב תחת הצל של היכל המקדש, שגובו היה מהאמה, וצילו הסתרע על שטח נרחב מאוד, שבו היו מתכנסים כל העל. שואלת הגמרא, איך נהנה מצל זה הבא מן ההקדש? הרי יש כאן איסור מעילה. אה? יש איסור מעילה בהקדש, אתה משתמש בהקדש, אתה יושב ליד בצל של בית מקדש. תראה צרבה, שאני אכל, דלתוכו עשוי. זאת אומרת, שמיעו, דהיינו, אין הנעת הצל נאסרת, למה?
משום שההיכל אינו עשוי בכדי לעצל לבחוץ, אלא לשימושיו הפנימיים. כל העניין של ההיכל זה לשימושים הפנימיים שלו ולא. ולכן אין קל קדושה, אין קדושה בצל שלו. כמו כן אמר הרב קניבסקי, ככה, אוטובוס לתוכו עשוי, ולא לדפנותיו, ולכן האנשים אינם חייבים לשלם עבור הנאה של חיצוניות, כי זה לא לשימוש כזה. יש פרסומות אבל... הבעל עושה... שאלה טובה, וואלה, חזק. שאלה טובה מאוד. על הפרסומות הם משלמים. רגע, שאלה טובה. פה יש גם בחיצוניות משתמשים. רגע, הבעל הוסיף לשאול. רגע, הבעל הוסיף לשאול ככה. האם לכתחילה היה מותר להדביק את השקית לאוטובוס? השיב מורנו ורבנו, ודאי שעל שימושים כאלה באוטובוס קיימת קפדה מצד חברת האוטובוסים. אולם במקרה מסוים שלכם, שהתינוק לא נרגלם ולא פסק מבכי, מסתבר שליבם היהודי של בעלי החברה לא מקפיד על זה כל כך. נייך עלה לעינש לאדם לבי בעד לעשות מצווה בממונה. לסיכום, במקרה הזה אין צריך לשלם עבור העברת המוצץ על ידי האוטובוס. ואם היו ערבים? אבל... ולמה הוא לקחו שירוי... אבל, שאלות, שאלות טובות. השאלה פה... הוא אמר משהו יפה, רבנו אסף. רבנו אסף אמר משהו יפה. יש כאן עניין, האם מותר לשים על הפרסומת? בעיה גדולה. לשים על הפרסומת. אם זה לא על הפרסומת, במקרה הזה אין שום בעיה. אבל אם זה על הפרסומת, אולי כאן יש לנו כן בעיה. טוב, צריך עיון. זה אולי ברור, אני...